אין לו את התכולה של החסידים, אין לו. אפילו חסיד שנולד יותר גדול מפורו. פדוק. תלו במעיני ישועה. יש משקל מיוחד לחסידים. זהו, זה בדיוק השיעור. איזה חזק. כאילו, כיוונת למה שאני אומר בדיוק הדקה. יש שמועות שיש שיבר מסתלבט, יש שמועות כאלה. רובן לא פרייר, דה לך השיבר, חכה. הוא יודע להביא את המשפט הנכון בזמן נכון, חכה, חבל לך הרבה. בקיצור. זוהר, שאתה צוחק חושבים שזה קטע מעבר. תעשו לך לצחוק עכשיו. בקיצור, כזה קטנצ'יק. עם צפרדע בבטן. נכנסה לו צפרדע? זקן גדול. לא מתפנה 24 שעות, חבר'ה. פרעה בגודל שלו, אכל שלוש ארבס, הלך עליו. שלוש ארבס, הלך עליו. למה עושים שלום זוגר? תוסיף רגע, לאט לאט. די! קטנצ'י כזה, חבר'ה, תראו לך מה הוא עבר, מסכן. אתה יודע, משה תופס אותו בדיוק בקטע שהוא בא, הוא בא סוף סוף, בדרך, סליחה שאני עושה את זה ככה, אבל זה ליצנות לבוזור, ליצנות לבוזור על פרוי. אני חושב, קופץ חיים, מה קורה את הפרשיות האלה, והיה צוחק, צוחק, מתגלגל, הוא לא אומר, אתה יודע מה עשינו פרו פה, אתה יודע, חוץ בלילה, אתה יודע, חי את הפרשיות, ואני כאילו הקופץ חיים.